حدث עם ארבע הראשונות במשחק הזה, ג'קו ובראון, הנה זלמן שם תנוי, חצי מרחק, מאה אל... עד כמה הרגליים של הרץ חמות, אז הנה בראון לוקח אותו לסל ושם את השתיים. לא יודע עד כמה הרגליים של הרץ חמות, אז הנה בראון לוקח אותו לסל ושם את השתיים בשישה. עברצ'יק זה ה-NBA ג'קובן בראון שישה עברצ'יק זה ה-NBA ג'קובן בראון לבראון, בפינה ברטימור, שלשה, שוויון וגם מקבל את השלשה. כדור הולך לבראון, בפינה ברטימור, שלשה, שוויון וגם מקבל את השלשה. עמית גרשון במחזור שעבר. עשי קריירה של 14 נקודות ו-4 שלשות כולן ברבע הרביעי, פעם הוא לא מחכה. עמית גרשון במחזור שעבר שיא קריירה של 14 נקודות ו-4 שלשות כולן ברבע הרביעי, פעם הוא לא מחכה. הנה בראון, שוב מגיע עד הטבעת, ג'קובן הנה בראון, שוב מגיע עד הטבעת, ג'קובן בראון. הוא תופס את הכדור, סטייל צ'ארלס ברק, תסתכל, הכדור צמוד אל הגוף, רק בסוף הוא משחרר אותו, לא מביא אותו קדימה כדי שיהיה איזה פעם. כבר בתוך הצבע, כהן סבן רוצה לבד, ונחסם, והנה ג'קובן בראון עכשיו לאחד. על אחד, ישיר את זה יופי לתומאס וככה מסיימים ונחסם, והנה ג'קובן בראון עכשיו לאחד על אחד ישיר את זה יופי לתומאס וככה מסיימים ענק אז היו לו 16 נקודות נגד מכבי תל אביב יש לו גם מול הפועל ירושלים, לוי, ודיברנו על זה, כל פעם ענק. אז היו לו 16 נקודות נגד מכבי תל אביב, יש לו 16 נקודות, גם מול הפועל ירושלים, לוי, ודיברנו על זה, כל פעם. הנה בראון. ארבע שניות, מול אייזנהאר. בראון, אין תרגילים, אין חסימות, יש ג'קובן בראון עד הסוף! הוא להניח, תראה את זה, אייזנהאר איתי ברגליים. 16 הפרש, זה כבר כמעט ההפרש הכי גבוה שהיה לירושלים מתחילת... האם זה יהיה רשמי עכשיו? עכשיו זה רשמי! 16 הפרש זה כבר כמעט ההפרש הכי גבוה שהיה לירושלים מתחילת המשחק. סווינג לא פה גיל. האם זה יהיה רשמי עכשיו? עכשיו זה רשמי! זה 19 הפרש!